אמור להחתיא. ורגס, נסטרנקו, שוב פרנקו מבטל פסק זמן שכבר הזמין, ויאנג האלסטי. אני אשמח אם תמצא את הפנאי האוזמן להסביר עוד מעט העניין הזה שהפועל תל אביב בעצם כופה על הפועל חיפה משהו שלא נוח לה, לשחק עם שני גבוהים, היא לא רוצה, וסטולט עופר את השלשה. עזר לו מאוד להכיר את החבר'ה, את האנשים, בגלל שזו קדנציה שנייה שלו בהפועל תל אביב תוך זמן קצר. מול אורנס, אניס, הרבה מגע, אין עבירה, ואניס עוד שנייה חוטף את הטכנית. תימור, בום, פסק זמן אלעד חסין, הפועל תל אביב. תודה לבר תימור כרגע, בהתקפת המעבר, דרגת קושי הרבה יותר גבוהה. יאנג, וואו, זה היה מהיר. למה? עכשיו צריך. רבטיקי מאבד את הכדור לפול סטול. פול סטול עכשיו עם הרבה מאוד זמן, הוא לא צריך יותר מזה. ושוב, הפועל תל אביב מגדילה את... מובילה בו 24-13. אורנס. אניס לא נושם. לא נושם. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.